שלום וברכה, שלור מתחיל, הגיע לניו יורק לגייס כספים. הוא נוסע עם הדרייבר שלו, הנהג, שמסיע אותו בין כל הכתובות של הגבירים, והוא מגיע לגביר אחד, הגביר פותח לו את הדלת, ומתחיל לקלל ולצעוק, ולאחר שהוא רואה הגביר שהשנורר עדיין עומד שם, אז הוא נתן לו $100. אבל הוא שואל אותו הגביר, תגיד לי, למה לא ברחת מהכללות, מהשפלות, מהצעקות? אומר לו השנורר, חכה תראה. מוציא לו מהכיס פתקה ואומר לו, בבקשה, יש לי את הכתובות של הגבירים, בוא נראה מה כתוב אצלך. כתוב ככה, מקלל, צועק, ואחר כך נותן $100. לצד הברכות, מכילה פרשת בחוקותיי גם כללות שעל פניו נראים איומות ביותר. כמו למשל, ניקח לדוגמה פסוק הזה. כתוב, ואפו 10 נשים לחמכם בתנור אחד, ואכלתם ולא תסבאו. נסביר את הפשט. הפשט אומר ש10 נשים התקבצו לבית אחד, כי כאשר להפעיל את התנור, אז כל אחד תביא כמה פירורים של לחם, כדי שיהיה שיעור ששווה לברך עליו, הם התקבצו כולם ביחד, ולאחר המאמץ הגדול שלהם, אומרת התורה, ואכלתם ולא תסבאו, שגם זה לא יועיל לכם. היום ונורא. מגיע האדמו"ר הזקן בספר ליקוטי תורה על הפסוק ואומר ככה, שימו לב, מה זה ואפו 10 נשים לחמכם בתנור אחד? הכוונה היא 10, זה 10 כוחות הנפש שיש על בן אדם. מה הוא צריך לעשות איתם? לעורר אותם לאהבה, ליראת השם, בתנור אחד. תנור זה חמימות. מה זה אחד? אחד זה להתבונן באחד. אחד הקדוש ברוך הוא. ולכן כאשר האדם מתבונן בתנור אחד בחמימות בעניינים של אלוקות, מה קורה לו? הוא אוכל ולא שובע. הדרך אוהב כסף, לא יסבע כסף. כי כאשר האדם משיג את האור האלוקי, אז ואכלתם, הוא חווה אותו ולא תסבע, הוא תמיד רוצה עוד ועוד ועוד. אם כך רואים שהאדמו"ר הזקן מפרש את אותו פסוק על דרך ברכה גדולה מאוד מאוד, שהקדוש ברוך הוא למעשה מייעד לעם ישראל בפרשה שלנו. אם כך, מדוע התורה, כאשר היא רוצה לברך אותנו, היא משתמשת בכללות? תורת החסידות מסבירה שיש שני מדרגות בטוב. הטוב הנגלה והטוב הפנימי. הטוב הנגלה יכול להתגלות בצורה של ברכות גלויות, כמו למשל בפרשה שלנו, ונתתי גשמכם בעתם ועץ השדה ייתן פריו, ועוד המון המון ברכות גלויות. לעומת זאת, הטוב הנעלם, הטוב הנסתר, הטוב הפנימי, חייב להתלבש במעטפת של כללות. אבל לא חס ושלום שזה כללות, אלא זה ברכות שמגלות בתוכם את הטוב הפנימי הזה, הנעלה. הרי אותו אחד שנותן לנו את הטוב, הקדוש ברוך הוא, אב הרחמן, הוא זה שגם מקלל אותנו. לכאורה, מה זה כללה? כמו שאבא מעניש את בנו, זה לא בגלל שהוא שונא את הבן חס ושלום, אלא את אשר השם יאהב, השם יוכיח. ולכן כל המטרה של הכללות האלה שבפרשה שלנו שנקרא, למעשה מכילות בתוכם טוב מאוד מאוד נעלה. האדמו"ר הזקן היה נוהג לקרוא בתורה כל שבת. פעם אחת בפרשת כי תבוא, שמונה פי שניים כללות יותר מאשר בפרשתנו, פרשת בחוקותיי, האדמו"ר הזקן לא היה בעיר, ועלה בעל כוער אחר לקרוא בתורה. האדמו"ר האמצעי, הבן של האדמו"ר הזקן, היה נוכח בבניין, ולאחר מכן הוא חלה בצורה כל כך קשה שחששו שהוא לא יוכל לצום ביום הכיפורים. והסיבה למחלה, שאלו אותו למה, לא, זה בגלל הכללות שהוא שמע בקריאת פרשת כי תבוא. אמרו לו, אבל רגע, כל שנה אתה נמצא במניין, זה לא פעם ראשונה, ואתה שומע את הכללות, ואתה לא נהיה חולה, מה קרה הפעם? אמר להם האדמו"ר האמצעי, כשאבא קורא בתורה, כשהאדמו"ר הזקן, אני לא שומע כללות. הוא לא שומע כללות, כי כשהאדמו"ר הזקן מגלה למעשה, בטון של הקריאה שלו, באופן של הקריאה שלו, את הכללות, הוא מגלה את הטוב הגנוז למעשה בתוך הכללות. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יברך אותנו בברכה האמיתית, לה אנו מחכים בטוב הנראה והנגלה, להתגלות למשיח תקיינו תכף מיד.